להתפתח, וטוב, לא בלגשתם את זה. אז תודה שנשארת לנו מאוחר, ותודה, באמת תודה על הכל. אמרת לנו שכאילו, קודם תחשבו על רעיון ואחרי זה נראה. כן, תמיד אתם רוצים לתלות בטון? בגלל זה הפרויקטים שלנו כל כך משוגעים. קודם תחליטו שאתם רוצות בטון באוויר, אחרי זה נחשב. אחרי זה נחשוב את קונים אותו. רגע, היו עוד דברים. ועל הביקורת. אם סבלת את המודרויות שלנו. נכון. וזה שאנחנו מגמת כיתת בנות. בנות. מצאנו לא מזמן חתולים קטנים בני יומיים, אז עצרנו הכל וטיפלנו בהם. לא משנה שעוד יומיים צריך להציג, אז... צריך לסבול את זה. אני הייתי נגד. אבל בסופו דבר הרמנו, למרות שפחדנו שזה לא יקרה. אנחנו לא פחדנו. אביעד פחד. אנחנו היינו אופטימיות. ואז הבינו את חומרת המצב. אז זהו. אין עליך אביעד. ותודה רבה. תודה. כן. יאללה דודי.